אני כזה מגלגלת בראש את התהליכים שעברתם, כל אחד, וזה כיף לראות את זה. הבנתם מי אתם, מה הזהות התעסוקתית שלכם, בניתם חזון. היום שנכנסתי למרכז הזדמנות זה היה סוג של מפנה בחיים והצלה. כל הזמן התגלגלתי בין העבודות לא משמעותיות. לא היה לי כיוון בכלל, לא היה לי, אפילו לא הייתה לי אמביציה, אז פשוט ויתרתי כבר על הכל. הגעתי למרכז דרך חברה טובה שלי, שהבינה שאני קצת מובטל כרגע בגלל הקורונה, וזה הדבר הכי טוב שעשיתי בינתיים. אנחנו מרגישים שמגיעים לפה אנשים שלא הייתה להם הזדמנות ולא היו להם אפשרויות, אפילו לא ידעו איך מתנהלים היום בשוק עבודה שהוא מאוד מאוד מורכב ומאוד מאוד משתנה. מחפשי עבודה מגיעים לכאן, הם עוברים איתנו תהליך מעמיק, מסודר, מדויק, ואנחנו בעצם עוזרים להם להגיע לייעוד התעסוקתי שלהם ולמצוא את התפקיד שמתאים להם. אני חושבת שהכי הרבה אני מזהה בך זה קריזמה. אתה בן אדם סוחף, ותיקח את זה לכל מקום שאתה הולך אליו. מה שמאוד מייחודי במרכז שלנו, שבעיניי זה מרכז תעסוקתי בוטיק, כי הוא מתמקד בכל אחד ואחד ונותן לו את התהליך האישי שתפור למידות שלו. אז הרבה פעמים יש צעירים שככה מגיעים מאוד מאוד מבולבלים, ובאמצעות התהליך שהם עוברים פה, אז אנשים מוצאים את הכיוון התעסוקתי שלהם. אני הגעתי למרכז הזדמנות לפני שנתיים בערך, מאוד ככה חלשה, עם ביטחון עצמי נמוך, וקיבלתי את הכיוון למה שהכי מתאים לי. נרשמתי ללימודים דרכם. הכוח שיש בקשר ביניכם, לקדם אחד את השני, להתייעץ אחד עם השני. אנחנו בעצם משקפים במהלך הסדנה את ההתנהגויות שאולי צריך לשפר, את הנקודות שצריך לחזק. אני אישית חושב שקיבלתי כלי ממש ממש טוב. להיכנס לתוך עצמי עמוק ולהוציא החוצה את מי שאני באמת. הכלים והכישורים שנתנו לי במרכז הזדמנות בקורס שלי עזרו לי גם להתחיל את התפקיד פה וגם להתקדם בתפקידים הבאים שלי כאן. במקום בעצם עברתי איזשהו תהליך שמסגרתו קיבלתי מקום עבודה וגם נרשמתי לימודי תואר. מצאתי עבודה במשרד עורכי הדין, בגבייה, שזה מתקשר גם לתחום שאני למדתי. וזהו, ועליתי על איזושהי דרך. אנחנו משתפים פעולה עם מרכז הזדמנות, והם מביאים אלינו מועמדים מאוד איכותיים, שכבר די מוכנים, התחילו כנציגים, היום הם כבר מנהלים. כשאני רואה את המשתתפים שלנו משתלבים בעבודה, אחרי שהם לא חשבו שהם יצליחו לעבוד בעבודה מקצועית, אחרי שהם עברו לימודים מקצועיים והתקדמו למקום שהם רצו להיות בו, אני מתמלאת בגאווה ושמחה ומרגישה שבאמת הצלחנו. תהליך תעסוקתי הוא לא נגמר ביום. אנחנו פה לעזור לכם, אבל אתם אלה שתובילו את השינוי.